יושב על הספסל בצד, מתוסכל מהמצב החברתי שלו, חושב כיצד. למרות שזאת לא אשמתו, אין לו את מי להאשים, אז הוא מאשים רק את עצמו, כן, רק בתוך העצמות, שומעים את זה בנשימות. מחפש את האני הפנימי שלו בעיניים עצומות. יש לו ערימות של שלדים בארונות, דאגות בכמויות, קובר גופות של גרסאות קודמות שלו, בחלומות מנופצים כמו מראות שמשקפות לו את המציאות שאז הייתה לו. חתיכות, הבדידות ששלטה בו, השפיות שנאבדה לו, האישיות שנבנתה לו בלית ברירה, הוא נאלץ למצוא לו מטרה. כל יום חדש עובר שגרה, אין לו שום חברה קרובה, אז הוא חושב שהוא משוגע, חושב שמגיע לא רק רע, חושב שהוא הבעיה, אז הוא מנסה לפתור אותה, הוא לא פוגע, הוא נפגע, הוא מתנהג כמו מטומטם. בראש שלו זה לא נורא, בראש שלו הוא די חכם, מבחינתו כלום לא קרה, אפילו אם יורד לו דם הוא לא מרגיש כמו בן אדם. ביום הוא חי את הסיוטים שלו, אז בלילה לא נרדם, לב שלו מוכתם, הוא לא מסוגל לסמוך על אף אחד. אם תחפשו אותו בהפסקה הוא יהיה שם בספסל בצד. אותו אחד, דחוי ומרוחק, אפשר לספור את החברים שלו על פחות מיד אחת, יושב לו שם בצד, הוא עצמו והלבד, מפוחד מהמצב שלו אז לא עושה דבר. העבר שלו רודף אותו לתוך מקום לא טוב, אותנטי כל הזמן, הוא לא מזויף, בקושי יש לו את עצמו, חרדות נונסטופ, הדיכאון תמיד איתו, ומחשבות סופניות שמרגישות כמו בעיטות לתוך הראש שלו, קולות שמכתיבים לו את האישיות מראש, המוח לא בשליטתו, כותב שורות מהדמעות שלא מפסיקות לזרום. המוזיקה היא המקום שבו הוא מסוגל להיות עצמו, בלי מסכות, בלי הסחות, כותב בעיפרון מי הוא רוצה להיות, כי הוא לומד מטעויות והשגיאות עושות לו טוב, פתאום לא רע לו, לא נורא לו, ונראה שהעתיד שלו הוא לא להיות. אותו אחד, דחוי ומרוחק, אפשר לספור את החברים שלו על פחות מיד אחת, יושב לו שם בצד, הוא עצמו והלבד, מפוחד מהמצב שלו אז לא עושה דבר. אבל מאז אותם ימים הדברים קצת השתנו, הוא איבד מהתמימות וכמה שנים עברו, עם הזמן דברים פשוטים איבדו את כל המשמעות, הכל הולך לו בקלות, פתאום נותנים לו אחריות ויש לו עצמאות, הוא לא מרגיש שהוא תלוי באף אחד, הוא גם מתחיל טיפה לראות את השינוי שהוא עבר, קבר את העבר, נשאר רק אפר ואפר, כבר לא מזיז לו שום דבר כי הוא עשה את המעבר הזה בראש, הפך את הרע לטוב, התחיל הרבה יותר לשמוח והרבה פחות לכאוב, אבל בגלל מה שקרה הוא לא חוזר יותר למקורות, למזלו הוא השתנה והוא מזמן כבר לא. אותו אחד, דחוי ומרוחק, אפשר לספור את החברים שלו על פחות מיד אחת, יושב לו שם בצד, הוא עצמו והלבד, מפוחד מהמצב שלו אז לא עושה דבר.